מה הסיבה שבגללה עזבת את מקום העבודה האחרון שלך? לא הגשתי פרויקט אחד בזמן. אני לא מבין מה העניין, הגשתי יום אחד אחרי. אני מאמין בגמישות. מה לדעתך החיסרון הכי גדול שלך? אני פרפקציוניסט. מה הן ציפיות השכר שלך? כמה שיותר יותר טוב. תראה, כמובן אני גם אשמח לקבל טלפון ורכב. אתה בטוח במאת האחוזים שאתה מתאים לעבוד איתנו? תראה, אני מאמין שאתם תחליטו. אני לא יודע. בעידן מורכב ורבוי תחרות, אנו בקריה האקדמית אונו מציעים דרך יישומית וחדשנית שתוביל אותך להצלחה. למידה דרך התנסות. בקריה האקדמית אונו פועל מרכז סימולציה ייחודי מסוגו בארץ ובעולם. במרכז תוכלו ליישם את החומר התיאורטי ולהתנסות במגוון רחב של תחומים, וביניהם טיעון בבית משפט, התמודדות עם מצבי ניהול מורכבים, מכירות, העברת פרזנטציה ועוד. הדרך להיות עורך דין, מנהל או פרסומאי עוברת דרך מרכז הסימולציה של אונו. אנחנו באונו גאים להיות הראשונים והיחידים שמשלבים לימודי סימולציה בתוך הלימודים האקדמיים. זאת מהפכה בדרך ההשכלה הגבוהה בישראל. במרכז הסימולציה סטודנט עובר למידה בצורה חווייתית. יצלמו אותו, אחר כך הוא יעבור תחקיר שמדבר על מה היה בתוך הסיטואציה, והוא גם יקבל משוב מיידי בתום התהליך. למשל, ברעיון עבודה אנחנו יכולים לאמן סטודנט איך להציג את עצמו. אנחנו יכולים לאמן אותו איך לענות על השאלות בצורה ברורה וטובה, שתקדם אותו לעבר קבלת העבודה. אנחנו בעצם משלבים את החומר התיאורטי יחד עם החומר היישומי, לוודא שהבוגר של אונו מגיע מוכן יותר אל שוק העבודה התחרותי. מה לדעתך החיסרון הכי גדול שלך? תראה, כמובן שיש לי גם חיסרונות וגם יתרונות. החיסרון הכי גדול שלי זה שאני לא מוותר ומתייאש. אבל אני מאמין שזה גם היתרון הכי גדול שלי.